פתרון שתי מדינות לשני עמים, so called two state solution, זה פתרון שהופרך כבר מזמן. למעשה זה אף פעם לא היה פתרון, אבל זה הפתרון היחיד שהופרך, שהוכח כפתרון שהוא לא פתרון. זה למעשה נוסחה של מרמה. מרמה על ידי הממשלות הישראליות הקודמות והעכשוויות, וגם הממשלות הפלסטיניות. זה מין תיאוריה שנותנת תירוץ גם לממשלה הישראלית וגם לממשלה הפלסטינאית להגיד לתושבים שלהם, יש לנו איזושהי תוכנית לא ברורה שנראית לכאורה הגיונית ופרית לשני הצדדים, בואו נחלק לשני הצדדים, ואז התושבים נרגעים, אבל למעשה מה שקורה במציאות זה בדיוק הפוך. לא קורה שתי מדינות ולא קורה שלום. בדיוק הפוך. פתרון שתי המדינות לשני עמים כבר הצביעו עליו ב-1947 האומות המאוחדות, והוא נכשל. לא רק שהוא נכשל, ניסו ליישם אותו ממשלות, נשיאים, ראשי מדינות, ארצות הברית, ישראל, רוסיה, אירופה, פעם אחרי פעם, ולא רק שהוא נכשל, הוא גרם ליותר הרס, להרעה במצב, להריגות ומתים בשני הצדדים. אם נשווה את המצב עכשיו לעומת 1947, היחסים בין הישראלים לפלסטינאים הרבה יותר גרועים. אם נשווה את הביטחון של הישראלים והפלסטינאים עכשיו לעומת מה היה ב-1947, זה הוכח כבר שמדינת ישראל היא לא מדינה של שלום, היא לא מדינה שמסוגלת להגיע לשלום. היה לה מלחמות על גבי מלחמות, הרוגים על גבי הרוגים, ואין לה פתרון אמיתי. מצטער להגיד את זה, אבל המציאות, מבחן המציאות, מראה שמדינת ישראל נכשלה לתת ביטחון לתושבים שלה. ואם אין ביטחון, כל ההצלחות הכלכליות לא שוות. פתרון של שתי המדינות לשני עמים, זה למעשה לא פתרון של שלום. זה פתרון של הפרדה. הפרדה על ידי להפריד בין בני אדם, לשים מוסלמים בצד אחד ויהודים בצד אחר, ושניהם יהיו מופרדים על ידי קיר, או על ידי גדר, או על ידי גבול. זה בדיוק הפוך משלום. ואם נצליח להכיר בכך שהממשלות עד עכשיו, הישראליות והפלסטיניות, וגם הממשלות שהיו מעורבות בלכאורה לעשות שלום, נכשלו. ואני חושב שתצטרכו להסכים עם זה שהם נכשלו. ואם נסכים על זה, אז נראה שחייבים למצוא פתרון אחר. והפתרון שאני מציע זה להקים ממשלה משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד. כשאני מתכוון ישראלים ופלסטינאים ביחד, אני כולל את השטח של ישראל, הגדה המערבית, עזה, ירושלים, 14 מיליון תושבים. להקים ממשלה משותפת, עם פרלמנט משותף, עם נשיא משותף, סגן נשיא משותף, עם רשות שופטת, רשות מבצעת, רשות מחוקקת, שמפרידה בין דת למדינה, והמשטר
המשימה העיקרית שלה, או היחידה שלה, זה לעשות שלום. אני לא אומר להרוס את הממשלה הישראלית או את הממשלות הפלסטיניות. זה בלתי אפשרי. אבל מה שכן אפשרי, זה להקים ממשלה משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד. שיתקיימו למרות הרצונות של הממשלות הישראליות והפלסטיניות. כי הם נכשלו, הם סמל לכישלון. ממשלה משותפת שתעשה שלום, אך ורק שלום. לכן אנחנו עושים את הסימולציה הזאת. סימולציות אנחנו עושים על מנת להראות איך ממשלה משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד יכולות לעשות שלום. אני מקווה שתצטרפו לסימולציות, אנחנו מפרסמים אותן באינטרנט, ואני מקווה שתצטרפו.